ברוכים הבאים לשיעור SQL בקצרה עם אלירן גרוסמן. היום אני פותח סדרת סרטונים חדשה שבה אני הולך לקרוא לה SQL בקצרה עם אלירן. מה זה אומר סדרת הסרטונים הזאת? אחרי שבעצם הכנתי פלייליסט של 40 סרטונים עם SQL למתחילים עם אלירן, שבו עברתי שלב אחר שלב מהתקנת כלי ה-SQL עד פתרון תרגילים מתקדמים ותרגול רעיונות עבודה, החלטתי להקים פלייליסט חדש שנקרא SQL בקצרה עם אלירן, שהולך לעבור איתכם על כמעט כל פקודה אפשרית בשפת ה-SQL. אנחנו הולכים לעבור על הפקודות של הקצה של הקצה. באמת כמעט כל פקודה קיימת, כך אני אעלה סרטונים במשורה כל כמה ימים, ובו המטרה בסוף להגיע ולחסות כמעט את כל הפקודות האפשריות בשפת ה-SQL. אתם בטח מכירים את זה שהיום אפשר למצוא באינטרנט, אתם יכולים למצוא הכל בזמן שאתם בעבודה או בלימודים. אתם רוצים לראות איך פותרים תרגיל מסוים, איך פותרים שאילתה מסוימת, גם הכלי AI בראשם ה-ChatGPT, יוטיוב והרבה מאוד פלטפורמות יודעים לתת לכם את המענה. אבל אין שום דבר היום באינטרנט, ואני בדקתי את זה, שבו אתם יכולים לראות כמעט את כל הפקודות האפשריות בשפת ה-SQL בעברית ובהדגמה עם סרטונים פשוטים וברורים. אז אחרי כל ההקדמה הזאת, אמרתי נכון, אפשר להמשיך. אז היום אנחנו ב-SQL בקצרה עם אלירן הולכים ללמוד על הפקודה ראונד. ומה בעצם ראונד עושה? המטרה של ראונד היא בעצם לעגל תוצאות של מספרים. מה למשל? אתם מכירים את זה שבטח במקום העבודה שלכם אתם מבצעים שליפה, ויוצא לכם מספרים שהם לא שלמים, או שהם לא שלמים למשל 15.47895, ואתם לא רוצים להציג את המספר איך שהוא נשמע, אלא אתם רוצים להציג אותו ספרה אחרי הנקודה, 2 ספרות אחרי הנקודה, 3 ספרות אחרי הנקודה, וכך הלאה והלאה והלאה. ובשביל זה ימצא הפקודה ראונד. אז איך עושים את זה? בואו נראה דוגמה פשוטה. אני בעצם עושה שליפה מתוך טבלת order details, שבה אני הולך לבצע את השליפה הבאה. אני אומר, תן לי מחיר יחידה, the unit price. תכפיל לי אותו בכמות, quantity, ותחלק לי את כל היופי הזה, בכוונה אני לא עושה מספר שמתחלק ב2, תחלק לי אותו ב3. ובואו נריץ. ברגע שאני מריץ, אתם יכולים לראות רגע את התשובות שאנחנו קיבלנו. אנחנו יכולים לראות פה מספרים שאיך נקרא לזה, הם לא ממש עגולים. למשל פה 32.6666, או 494.666, מספר השטן, ופה 565.333, וכך הלאה והלאה, ואתם רואים באמת שהמספרים הם לא עגולים. עכשיו, הרבה פעמים שאנחנו מציגים מספרים, אנחנו רוצים להציג או את המספר עגול, או שאנחנו רוצים בעצם להציג על 2 ספרות אחרי הנקודה. אז בשביל זה יש את הפקודה ראונד. מה אנחנו עושים? משהו מאוד מאוד פשוט. לפני העמודה שהיא מייצרת בעצם את התוצאה, שימו לב, מה שמייצר לי את התוצאה זה השדה הזה, זה שדה מחושב שיצרנו, unit price כפול quantity לחלק ל3, זה בעצם שדה אחד. אני רושם את המילה השמורה round, פותח סוגריים, ועכשיו שימו לב, איך הפקודה הזאת בנויה? בערך הראשון בסוגריים אני רושם את שם השדה, שבמקרה הזה זה 3 שדות מחוברים. אני עושה פסיק, ולאחר הפסיק אני רושם כמה ספרות לאחר הנקודה אני רוצה לעגל. למשל אני ארשום 2, אסגור את זה. מה בעצם אני אקבל? אני אקבל
עד מקסימום 2 ספרות לאחר הנקודה. בואו נריץ את היופי הזה. ואתם רואים שאני כבר קיבלתי פה, אתם זוכרים את ה-5-6-5? אתם רואים אך ורק 2 ספרות אחר הנקודה. כמובן שאפשר לשחק עם זה, אפשר לעשות 3, אפשר לעשות 0, במקרה הזה בואו נעשה 3. אתם תזכרו את ה-5-6-5. והופ, יש פה 3 ספרות לאחר הנקודה. כמובן אתם עושים את זה על פי הנדרש. בואו רגע נסכם מה עשינו פה עד עכשיו. למדנו על הפקודה ראונד שהמטרה שלה זה בעצם לעגל מספרים ותוצאות שהן לא עגולות לכדי תוצאה רצויה. איך הפקודה בנויה? אני רושם את המילה השמורה לפני השדה שאותו אנחנו רוצים להשתמש, ואז בפתיחת הסוגריים יש לנו 2 ערכים שאנחנו צריכים להכניס. הערך הראשון, זה שם השדה שאותו נרצה לעגל. במקרה הזה זה שדה מחושב שמורכב משתי שדות שונים, unit price כפול quantity לחלק ל3. ולאחר הפסיק בערך השני, אני בעצם רושם את הכמות ספרות לאחר הנקודה. מקווה שאהבתם ונהנתם. ניפגש בסרטון הבא של SQL בקצרה עם אלירן גרוסמן. ביי ביי.